שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לערוץ הספורט, ברוכים הבאים להונגריה, לגיאור. מכבי חיפה נגד ברצלונה. שבכל זאת מנסים דרך פיינגזיכט, עוד ניסיון למסירה, זה פוגע בוויקטור, מפה לפדרו. והנה מכבי חיפה מצליחה גם לקחת את זה, בוא נראה את הכנסת הכדור לתוך הרחבה, וזה חולף על פני כולם, גם נגט לזה לא יכול להגיע, וכמובן לא גבאי. הצעיר ביותר על קו הדשא, ובספסל יש את החטיפה הזאת, עכשיו זהו נועה מלוק, מה עושה אלוק? מרים את הרגל שלו, והלבורה מעל השאר. אבל הוא קפץ לו קצת לפני הבעיטה, זה מה שגירה אותו לדעתי לבעוט. מנסה לקחת את הכדרור, וההכנסה טובה, זה מסוכן מאוד. עצירה טובה של גולנקוב. הבעיטה באמצע של אוסקר, והנה האיום הראשון למסגרת. הצליח יפה מאוד לעצור פיינגזיכט. והנה הכדור לכיוונו של דרזי, אבל גריבה מגיע לעזור. זה מסוכן, וזה עכשיו יכולים לשלם על זה ביוקר. גבאי צריך למסור, ונגט לא מצליח לשים את הרגל. דיברנו על המהירות של גבאי, הלחץ שלו פשוט פנטסטי, והוא רואה את הטעויות ואת האובר ביטחון בחלק האחורי של ברצלונה. מצליח להגיע לפני השוער, אבל הוא היה בזווית שהוא לא יכול לבעוט לשער, חיפש את נגט, אבל זה לא היה מספיק מדויק, אבל ההזדמנות הכי טובה עד כה במשחק. רגע, הנה פעם נוספת, זה לא נגמר. ינון פיינגזיכט ברחבה, פיינגזיכט והחוצה. שוב מכבי חיפה. היה גם נבדל. אבל עכשיו זו היציאה של ברצלונה וזה מסוכן, עם הריצה קדימה של פרננדס. יש לו את ניל ויסנס בצד אחד, הכדור הזה מגיע לאוסקר, אוסקר בועט, נבלם, עוד הזדמנות לאוסקר בצד השני, ויסנס נוגח החוצה מרחבה לרחבה. מכבי חיפה ברבע שעה האחרונה לא מספיק מדויקת שיוצאת. ויקטור נכנס אל האמצע, מסירה הולכת הצידה לויסנס, ממנו לפול ברנבאו למרכז, וזה שער עצמי. 1-0 לברצלונה, ארד גייס עם שער עצמי בדקה 39, ניסה להרחיק, מיד החברים שלו באים לנחם אותו, קורה, אבל לא נעים. רגע, הנה קלייבר כבר בצד השני, פיינגזיכט נמצא על הקרקע, מה זה קלייבר? החוצה, איזו הזדמנות נוספת לברצלונה להכפיל את התוצאה. פרננדס, עוד הטיה אחת נהדרת שלו, פרננדס מעובר עוד אחד, עכשיו זהו פדרו. קלויברט מגיע לכדור, ברצלונה רוצה את ה-2-0, פופנה מצליח לנגוח לידיים של גולנקוב. זה הדברים שמכבי חיפה הגנתית חייבת לשפר. איזה סיבוב של גרינברג. יציאה עכשיו אצל גבאי, גרינברג הולך לתפוס את המקום שלו באמצע, עדיין גבאי, קרן נוספת למכבי חיפה. זה מרגיש שזה זה נראה יותר עוצמתי. לא, נראה מחצית התקפית לגמרי. התקפית לגמרי אמרנו, ישר זיהינו ואמרנו אקרמן, זה אין מה להגיד. ברצלונה רוצה להעניש עם כדור שהולך לקלייברט, פופנה באמצע, גם טונקרה נמצא בצד השני. מה עושה קלויברט? נותן את זה יפה מאוד, ואין בעיטה, עדיין פרננדס מרים את זה, 2-0 לא, אלא משקוף, טונקרה גם הוא לא. כמה מזל יש למכבי חיפה. המון מזל, והכל התחיל מנגיעות מיותרות של גבאי. אי אפשר לאבד כדור, ותראה את ההתקפה הזאת, כמה טכניקה יש בפעולה הזאת של פרננדס. מכבי חיפה מנסה ליצור מומנטום, זה טוב. גרינברג כבר נמצא באמצע, אילון ברוך רוצה את המסירה, וברנבאו, קרגולה לא הצליח למסור לו, קרגולה זוכה בזה, שולח כדור לאמצע, והנה מכבי חיפה משמע שוויון אחת, לוסקי 2010 זה השנה שהוא נולד, את 2026 הוא אף פעם לא ישכח. איזה גול של לוסקי, הכדור רוחב נהדר, ולוסקי מכנף שמאל עושה את הכניסה לקרוב, שם את הרגל. מכבי חיפה עם אילון ברוך מוסר את זה, אין נבדל, זהו אדם גרינברג, וגרינברג ממשיך לרוץ לעבר הרחבה. מה עושה גרינברג? מוסר לאחור, וקרגולה עושה 2-0 מכבי חיפה! דקה 81! שיתוף פעולה מופלא בין המחליפים של איתי מרדכי, המהפך מושלם! איזה מעבר של מכבי חיפה. דיברנו על זה שאדם גרינברג הוא חלוץ מגוון, אז הוא הוכיח עכשיו איך הוא לוקח את הבלם על הגב שלו, רץ 20 מטרים ורואה בכל כך הרבה שכל את התנועה מאחור של קרגולה, אלכסון אחורה, וקרגולה בלי עיבודים. דרזי, יותר ריכוז עכשיו. הנה פעם נוספת, הכדור אצל פופנה, צריך להיזהר, זהו פדרו רודריגס, מעביר לשמאל, רודריגס החוצה, עמדו רחוק עכשיו מרודריגס. רודריגס בין שניים מצליח לתת מסירה טובה, זהו פרננדס, טונקרה אל האמצע, מסוכן, וזה הולך לקרן. קרן לברצלונה, הכדור מטפס למעלה,
וקורומה מנסה לבעוט, צריך לבוא כאן הרחקה, פנדל לברצלונה. כדור עונשין מ-11 מטרים, עבירה ברחבה. כן. עכשיו יש 5 דקות שצריך לחזור לריכוז. בואו נראה את זה כאן. אני לא רואה פנדל, איפה הפנדל? גולנקוב ושוויון, 2-2. 2-2, ברצלונה משווה בתוך תוספת הזמן. פרננדס בסוף לקח את הבעיטה מספר 10. ויקטור אל הבעיטה וגולנקוב לוקח לו. בונפיל והשוער לוקח. גולנקוב לוקח פנדל שני. השלישית של ברצלונה וגם אותה גולנקוב לוקח. מדהים. ליאם לוסקי אל הבעיטה שיכולה לקחת את מכבי חיפה. לא, לוקח את זה בונפיל. רואש אל הבעיטה וראש